בשנת 1962 התבצע ניתוח הגדלת החזה הראשון בעולם. היום כבר מדובר באחד הניתוחים הקוסמטיים הכי שכיחים. דוקטור אנדרי אופק, סגן מנהל מחלקת כירורגיה פלסטית בבית החולים אסף הרופא, יסביר לנו כמה דברים שצריך לדעת לפני הניתוח המיוחל. שלום דוקטור אופק. שלום וברכה. זה באמת תחום ניתוחי הגדלת החזה, תחום שלא מפסיק להתפתח, אולי באמת כי הוא כל כך שכיח, נכון? בוודאי, כן. זה אחד הניתוחים השכיחים ביותר שקיימים. בעצם כבר כמה שנים אחרי שהתחילו את הניתוח הזה, כבר הפך להיות ניתוח שכיח מאוד, ועד היום כמובן עדיין ניתוח שכיח ביותר. אחד הדברים הכי חשובים בניתוח הזה הוא בעצם בחירת השתל. נכון. בוא נדבר על זה. למה זה כל כך חשוב ומה צריך לקחת בחשבון? אז בנושא בחירת השתל צריך לשקלל כמה מרכיבים. אחד, באמת זאת הצורה של השתל. שתיים, זה הנפח שלו. שלוש, זה הצמיגות של הג'ל עצמו. אבל הדבר הכי חשוב, כמובן, זה ההתאמה בין הציפיות של מי שרוצה את הניתוח, ובין מה שאפשר להציע לה. ובאופן אישי, אני חושב באמת שהכוונה שלי כמנתח פלסטי זה להראות מראה שהוא טוב יותר, אבל טבעי. זה גם, אגב, מגמה היום, נכון? פעם נשים יותר רצו שיראו את הניתוח, היום נשים מבקשות חזה שיראה טבעי. ברובן הגדול כן, ואני שמח על כך, כי בעצם חזה לא טבעי, לדעתי הוא גם פחות יפה. אבל זאת הדעה האישית שלי, יש כמובן דעות לכאן ולכאן. אבל בדרך כלל החזה הלא טבעי הוא גם חזה גדול יותר. וככל שהחזה יותר גדול, יש גם יותר סיבוכים. אם קוטר השתל לא מתאים לקוטר השד, הוא גדול מקוטר השד, המראה לא יהיה יפה. ככל שהמשקל של השתל יותר גדול, אז יש יותר סיכוי לפתיחה של קו התפרים, יש יותר סיכוי לצניחה של השד לאחר כמה שנים, ויש יותר סיכוי לעיוות של צורת השד לאחר זמן. אז בעצם אנחנו, כשנכנסת אליך מטופלת, אז איך אתם עושים את ההתאמה בין הגודל שלה לבין הגודל של החזה שעומד להיות לה? אני בדרך כלל אומר לה שלחתונה צריך שניים שמסכימים, זאת אומרת, גם המנתח צריך להסכים וגם המנותחת צריכה להסכים, ואנחנו עושים באמת, במפגש הראשון אני מקדיש הרבה זמן להסברים, להראות קצת תמונות, והרבה פעמים מגיעות עם איזשהו גודל שהם ראו אצל חברה שלהם, ולא תמיד הגוף של החברה שלהם זה אותו גוף שיש להן, כל אחת מה שמתאים לה. ולכן ההתאמה הציפיות היא הדבר החשוב ביותר. אז דיברנו באמת על הגודל, דיברנו על הנפח, ודיברת גם על צמיגות השד. כן, צמיגות השד, בעצם הצמיגות לא של השד, אלא של הג'ל שנמצא בתוך הסיליקון. השתל מורכב מסיליקון קשיח מבחוץ, או חצי קשיח, וג'ל מבפנים, כשצמיגות הג'ל, בעצם ככל שהוא יותר נוזלי, הוא יותר טבעי ורח, מצד שני יש לו יותר סיכוי לדלוף החוצה. יש כמה רמות של צמיקות, בדרך כלל אני בוחר את רמת הביניים, שהיא קצת ככה יותר, היא פחות נוטה לזלוג החוצה. איזה עוד חידושים יש בתחום הניתוחים האלו? תראי, קודם כל השתלים, האיכות של השתלים עולה משנה לשנה, כל פעם יש חידושים מבחינת החומר והאיכות של החומר שממנו עושים את השתלים. לפני מספר שנים בעצם האחריות על השתל הייתה רק ל-10 שנים. זה לא אומר שהיו צריכים להחליף אותם אחרי 10 שנים, אבל אם אחרי 10 שנים השתל היה דולף, הם לא היו מקבלים החזר מהחברה. היום האחריות היא לכל החיים, מה שאומר שאם יש איזושהי בעיה טכנית בשתל, לאחר כל זמן שהוא לאחר הניתוח, החברה מספקת את השתלים בחינם. ואכן יש נשים שלא צריכות להחליף את השתל אחר כך בכלל? כן, בוודאי. הרי כמו שלמכונית יש אחריות ל3 שנים, אבל לא צריך להחליף אותה לאחר 3 שנים, אותו דבר בדיוק, גם לגבי השתלים, הרוב המכריע של הנשים לא צריכות להחליף את השתלים במשך זמן רב. מספר השנים משתנה. לפעמים נשים מגיעות בלי שום בעיה, אבל שבבדיקת ממוגרפיה שגרתית או באיזושהי בדיקה שגרתית, הראו איזשהו חשד לדלף מהשתל, והם לא הרגישו כלום. במקרה הזה באמת אנחנו מוציאים את השתלים ומחליפים לשתלים חדשים, אבל רוב הנשים לא צריכות להחליף את השתלים במשך שנים רבות. בוא נדבר קצת על נושא שמטריד נשים, זה עניין הצלקות לאחר הניתוח. כן, מטריד את הנשים ומטריד כמובן גם אותנו כחירורגים פלסטיים. אפשר להכניס את השתל דרך מספר מקומות שונים. המקום הנוח ביותר והטבעי ביותר הוא בכפל שמתחת לשד. הסיבות הן 3 עיקריות. קודם כל, הוא מוסתר, הצלקת מוסתרת בעצם על ידי השד עצמו.
הדבר השני, שזה אזור בגוף שמצטלק יפה יחסית, ויש הבדל בין אזורים שונים בגוף בצורת כמה טוב הם מצטלקים, בדיוק. הדבר השלישי, שזה נותן למנתח גישה מצוינת מתחת לשד, לא צריך לעבור דרך השד כדי להכניס את השתל. במידה ורוצים להרים את החזה בנוסף להגדלה שלו, אז באמת צריך לעשות את החתך בגבול שבין האתרה או הריאולה לאור שמסביב, לאור הבהיר שמסביב, זה בעצם האור הכהה שסביב הפתמה והאור הבהיר שגובל אותה. הצלקת הזאת נעשית בצורת חצי סהר, ואז באמת צריך לעבור דרך השד, יש אולי קצת יותר סיכון לפגיעה בהנקה ובתחושה המינית של השד, אבל כשרוצים להרים את השד חייבים לעשות את הצלקת שם. יש עוד שתי צלקות אפשריות נוספות, אחת זה ממש בבית השחי, באקסילה, נדיר, והבעיה שם, היתרון הוא כמובן שהצלקת נסתרת לחלוטין. החיסרון הוא שקשה לראות את אזור הניתוח, הסיכוי לדימום הוא קצת יותר גדול, וגם צריך להכניס שתלים בדרך כלל שהם עם מי מלח, כי או שצריך לנפח אותם אחר כך, או שזה שתלים שהם קצת יותר גמישים. והצלקת האחרונה, שזה באמת רק קייס ריפורטים, אף אחד כמעט לא עושה את זה, ובצדק, זה בטבור עצמו, שם באמת אפשר להכניס רק שתלים שמנפחים אותם על ידי מי מלח, ולא מומלץ. כן, זה גם קצת רחוק. נכון. תודה רבה, דוקטור אנדרי אופק. בשמחה. Thank you.